עכשיו אני רוצה רק לומר לכם אחרי כל מה שאמרנו שאנחנו נמצאים במצב קשה העם שלנו יושב בציון ואלה שנמצאים בגלות בכיף המצב קשה למה? אומות העולם לא מבסוטים מאיתנו בכלל וגם אלה שמסר אותנו השם בידם כפי מה שאנו רואים ראשי העם הזה הם ללא ראש בכלל, אבל לכן כבר לא קוראים ראש העיר, יש ראשת העיר, ראשת מלשון רשע וענייה. אז יש לנו בעיה, הראש שלהם נמצא אצל אחרים, העיתונאים קובעים, עושים הסכמים, שוחד <עת> אתה תכתוב עליי כך, אז אני אגיד עליך כך, ואני אסדר לך כך, ואני אסדר ג'ובים, וכולם, הכל מסחרה, כל המדינה הזאת מסחרה אחת גדולה.